ושלום לפרופסור ערן סגל, איש מכון ויצמן למדע. שלום, ערב טוב. אנחנו מדברים שוב על המיזם שלכם שמנסה לנבא את ההתפשטות של הקורונה. תן לנו, ככה שמענו אותך לא מעט בימים האחרונים, תן לנו בכל זאת איזו תזכורת מה מהותו של המיזם הזה. נכון, אז אנחנו יחד עם הסדנה לידע ציבורי פיתחנו צ'טבוט ידידותי מאוד נוח שלוקח דקה אחת בדיוק למלא אותו, ואנחנו מבקשים מכל אחד למלא פעם ביום, גם אם בריאים, שהשאלון, שאלון מאוד פשוט, שבעצם מנסה לראות ולאפיין את, האם יש לאדם תסמינים שנגרמים מהקורונה. ואנחנו בעזרת זה בונים מפה בעצם כלל ארצית שנותנת לנו להבין ברמת של שכונה, איזה אחוז מהאנשים בכל שכונה פיתחו תסמינים של קורונה. ולמעשה, הבדיקות שעושים, שזה דבר מבורך ומעלים את כמות הבדיקות שעושים, זה לעולם לא ייתן לנו כיסוי על כלל מדינת ישראל. אבל איך זה עובד? ועל ידי שאלון ששואלים, אוקיי, איך שזה עובד, זה בעצם כל אחד ממלא את השאלון. אנחנו מזה מצליחים למפות ברמה של כל השכונות את אחוז האנשים שיש להם תסמינים, ואנחנו עוקבים אחרי זה לאורך זמן. ואם אנחנו מזהים שעכשיו בשכונה מסוימת מתחילה להיות עלייה בכמות האנשים שמדווחים על תסמינים, אנחנו מבינים שבשכונה הזאת בעצם יש התפשטות של הנגיף, כי הרי ההתפשטות של הנגיף בסופו של דבר הולכת להיות בצברים, הולכת להיות מקומית, והזיהוי של הצברים האלה הוא קריטי במאבק על, על, על הקורונה, הוא קריטי בשביל להיות צעד אחד לפני. בעצם אתם מנטרים... רן, בעצם אתם, אם אני מבין נכון, אשתי עושה בתוך השאלון הזה, אתם מנטרים את, את האזורים לפני בכלל שבגן את האפשרות לעשות את הבדיקה. כלומר, אתה יכול לבוא למשרד הבריאות ולהגיד לו, תשמע, בשכונה כזאת וכזאת, אני מזהה תלונות על שיעול, חום, צינון, כזה וכזה, זה אזור שצריך לשים אליו לב עכשיו, כי זה מתחיל, כי אני מרגיש שיש שם התעוררות. בדיוק, בגלל ש... תחשוב, איפה החולים שנזהה אותם מחר? זה יהיה החולים שיש להם היום תסמינים, ומחר הם מתקשרים למדע ורוצים בדיקה. אז אם אנחנו היום עם שאלון יודעים לנטר את זה, אבל ברמה של כל אוכלוסיית ישראל, אז אנחנו יודעים להגיד איפה יהיו החולים של מחר וגם של הימים הקרובים, ואז אפשר לעשות, משרד הבריאות יוכל לעשות שימוש יותר חכם בבדיקות, לזהות את האנשים שהם החולים ולבודד אותם, כדי שלא ידביקו גם ולא יגרמו להמשך התפשטות המגפה במקום שהם נמצאים. ויש לנו כבר דוגמאות, למשל באותה שכונה אבן חן קייזר במודיעין, ששם היה זו מספר יחסית גדול של חולים, אנחנו רואים שבשכונה ליד יש עלייה בכמות האנשים שמדווחים על תסמינים. אז זה עוד ראשוני, רק התחלנו לפני כמה ימים, אז אני אומר בזהירות, אבל יכול להיות שבשכונה הזאת היא עכשיו לשם התפשט הנגיף. לדעתי זה השכונה שלי, אבל בסדר. כן. יש לנו עוד דוגמה בירושלים, עובדת סוציאלית שגרמה להדבקה בדיור מוגן, אנחנו רואים שכנראה הסתובבה שם בשכונות, ואנחנו רואים עלייה גם שם בכמות האנשים שמדווחים על תסמינים. יכול להיות שאנחנו מזהים ככה מוקד התפשטות לפני שהוא קורה, ואפשר להגיע לשם ולבודד, לזהות את האנשים ולעצור את ההתפשטות, וככה בעצם לקבל כלי אסטרטגי שהוא מאוד שונה מהכלי של הבדיקות בניהול וטיפול המגפה, ולהיות בעצם צעד אחד לפני המגפה. וזה כל מה שזה לוקח, זה מכל אזרח, פעם אחת ביום, אוקיי. דקה, באתר corona-israel.org. קל מאוד, הנה אני אומר, זה קל מאוד, ותצטרפו ותעזרו להילחם במחלה. פרופסור רן סגל, תודה רבה לך. נצא עכשיו להפסקה קצרה, כבר חוזר.